הקלאסיקו הראשון לעונה יוצא לדרך כאשר כ100,000 צופים מקבלים עכשיו את שתי הקבוצות שעולות לחר הדשא של אולי האצטדיון הכי מפורסם בעולם, הקאמפ נו, והקלאסיקו הראשון לעונה יוצא לדרך. בוא נראה מה קריסטיאנו עושה עם זה, נותן את זה לבנזמה, מכניס פנימה עכשיו כדור יפה ללוקאס, השופט לא שורק, לא שורק, מסצ'רנו נכנס לתיקול הזה, יהיה לו מה לומר שם. זה כדור טוב עכשיו, מסי מקבל אותו, שולח עכשיו את ניימר, ניימר מחפש דרך, מעלה את הכדור פנימה, הנה הזדמנות, סרג'י רוברטו, והכדור הזה יוצא לקרן כדי לקבל את הכדור למסירה, מצליח להעביר את זה, וברסה נחלצת כאן בכדור הגובה. יש לנו פה מסצ'רנו תופס את הסמל, יש לנו פה פנדל. עכשיו לוקאס מעלה כדור קשתי מראשון, עכשיו מרסלו בחוץ. גם רונלדו וגם בנזמה נפגעו שם תוך כדי המהלך הזה. השופט, כל המחאות פה הם על השריקה של השופט למנוע משחק מהיר של ברצלונה. איזו מסירה רעה, מודריץ' לוקח את זה, שולח קדימה עכשיו את קריסטיאנו באחד על אחד. בוא נראה את זה, הולך עם רגל שמאל שלו בביתה לשער, זאת תהיה קרן. וזו החוכמה הגדולה של רונלדו, הוא מקבל את הכדור, הוא יודע שהוא בודד אבל הוא מוביל את הכדור מהר לעומק. לוקאס וסקז משתלט יפה מאוד על המסירה הזו, הנה רונלדו בכניסה טובה פנימה, רונלדו, הכדור של טר שטגן, הזדמנות טובה לרונלדו, פילס לעצמו דרך עם הכדור יפה מאוד. דקה האחרונה של המחצית הזו, מעלה את זה לנגיחה, שוב ישר לידיים, ורן עולה יפה מאוד, הוא שחקן גבוה עם משחק ראש מצוין, והנה איסקו, זו הזדמנות לשער עכשיו. רונלדו מפציץ שוב עם רגל שמאל, ניימר מעלה את הכדור הזה, שער! 1-0 ברצלונה, ולואיס סוארז עושה את זה כמו גדול. איזה כדור חופשי נהדר של ניימר. 1-0 דקה 53, ברסה. ורן אומר מה אני יכול לעשות, לאו מסי כעת עם כדור פנימה, איזה כדור. טענה של קיילור נאבאס על משחק מסוכן קצת של סוארז. זה אומנם אנדרס אינייסטה עולה לשחק במקום רקיטיץ', מסי נותן את הכדור לאינייסטה, פתאום הם מרגישים שהם פה שניהם והם אוהבים לשחק יחד. ניימר כעת עם הכדור הולך לביתה, ניימר, איזו הזדמנות גדולה, איזו הזדמנות, הוא סידר לעצמו את המצב, השער פתוח, תוריד את הכדור לרשת ותסגור עניין. הכדור עכשיו של אינייסטה בשמאל, פוגע ברשת בחוץ. תשמע, אינייסטה לא בכושר. הנה אינייסטה לוקח את הזמן שלו לפני שהוא מוסר, כי כשהוא מוסר זה מה שקורה. מסי לפינה הרחוקה והחוצה, סוארז חיכה למסירה, מסי הולך עם רגל שמאל הטובה שלו לפינה הרחוקה, הוא עושה נכון אולי. קודם כל חייבים לומר מילה טובה על אינייסטה, הזווית של מסי היא זווית קשה. הרווחה, השניים האלה עושים הרבה מאוד עבודה ביחד, מחליף כיוון יפה, הנה הנגיחה מעל השער. סרחיו רמוס. זו הייתה התקפה מסודרת של ריאל מדריד, לא איזושהי התקפה מתפרצת. קזמירו עם הכדור הזה למרסלו, כדור טוב ומדויק, מרסלו עכשיו מול דני סוארז, מצליח להעביר את הכדור, רונלדו מוריד את זה, הזדמנות טובה לרונלדו להוריד כדור אולי לא לעבר השער אלא לשחקן חבר. ניימר עם הקרח ומודריץ' עם הכדור, מעלה אותו טוב, הנה זה בא לשער, רמוס כובש ו1-1, שער גדול של סרחיו רמוס, הנוגח המצטיין של ריאל מדריד, שער שלישי השנה, הקפטן בעונה השביעית שלו בקבוצה, משווה את המשחק וקובע קרוב לוודאי את תוצאת הסיום שלו. דני סוארז מעלה את זה, נאבאס יוצא ומצליח להרחיק, והרחקה מהקו של קזמירו, הנה ההזדמנות של פיקה, וההזדמנות הזו בורחת מהרגל. איזה מצב,
יש שריקה. והנה השריקה לסיום הקלאסיקו. תיקו אחת עם שער אחד של לואיס סוארז ושער של סרחיו רמוס.